הכבלים האלה אמורים להוביל אותי לשרת. אני אחבא אותו ואסמן לכם מהחלון ההוא שם, כשיהיה בטוח לפתוח את התא. אבל אל תרסקו שום דבר לפני שאתן את הסימן, ברור? איזה סימן? הסימן הזה. הסימן! זה לא הסימן, היא רק הראתה לנו! כן, כשאעשה את זה... הנה הסימן! אחרי שאלך מכאן, אני אופיע שוב בחלון ההוא ואתן את הסימן, ואז, רק אחרי שאחזור, אתה והלק תוכלו לרסק. מבין? את לא צריכה להתנסה מעליי. פקח על הוויין. אני אלך לפוצץ את הגנרטור. איך אני הכי חכם בחדר פתאום? איפה כפתור הכיבוי? איפה כפתור הכיבוי? משהו לא בסדר. היא מתעכבת מדי. אנחנו חייבים לפתוח את הדבר הזה ולקחת סיכון. אבל גמורה עדיין לא חזרה. תתעורר, אידיוט. משהו ישתבש. היא לא תחזור. אתה לא מכיר את גמורה. ברור שהיא תחזור. זוז לי מהדרך, קטנצ'יק. לא. אף אחד לא ירסק כלום לפני שגמורה תיתן את הסימן. או, אני ארסק כמה דברים. ואתה הולך להיות הראשון. איזה טמבל. אם לא תוריד אותי עכשיו, אתה הולך מאוד להצטער על זה. אני כבר מצטער על זה, כי אתה לוחם אצילי. אבל אסור לנו לרסק לפני שגמורה תיתן את הסימן. תפסנו פולשת בחדר הראשי. שילחו לכאן יחידת חקירה. הליך כיבוי קל ב-15 שלבים? יש לי זמן רק לשלב אחד. אני מרסקת יותר טוב מהם. היי, תראה! גמורה חזרה! היא נותנת לנו את הסימן! ברור מאוד שאתה מנסה לעבוד עליי. חתיכה דביל! אתה זה שהיה בטוח שהיא תחזור? אני מאמין בה, אבל אני לא מאמין לך. היי, תפסיקו לריב ותפתחו כבר את התא הזה. למה אתם מחכים בדיוק? אנחנו מחכים לסימן. זה ממש לא הסימן. הנה, מרוצים? כן. הייתי צריכה לחשוב על עוד סימן כדי שיעצרו. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.